ככוסוויה נביאך, וכרז אל זה ויאמר, כבודו מעלה ירום, משרתו ושואלים זה לזה, איה מקום כבודו לימסום ברוך יאמרו ממקומו יפן ברחמים ויחונם המייחדים שמו ערב הבוקר בכל יום תמיד פעמיים ביבוא שמה אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד אחד הוא אלוקינו אבינו מלכנו מושיענו ישמענו ברחמו שניסלנו כל חי יוס לכם לאלוקים אני השם אלוקיכם אדיר אדירנו השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ ויעד השם למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה השם אחד שמו אחד ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך על השם לעולם אלוקייך ציון לדור דור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קידוש אסכון נגדיש ושבחך אלוקינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי כל מלך גדול וקדוש אותו חמל על מעשיך וסיסמה במעשיך ויאמרו לך חסך בצדק ועמוסך תודה שדונה כל מעשיך כי מקדישך בקדושתך קידשתו נבוא לקדוש ויהיה מקדושים ובחייס קדשמך השם אלוקינו על ישראל עמך ויעל ירושלים יראך ויעל ציון משכן כבודך ויעל מלכות בית דוד משיחך ויעל מכונך ויחלבך עד יזכור לנו אהבה ששון אדוננו ובבין הנקדיה שביס מדעננו ובזכוס התם יוציא היום לצדק דיננו כי קדוש היום לעדנו ויין מליץ יושר
מול מגיד פשע, תגיד ליעקב דברך ומשפט, בצדקנו במשפט, המלך המשפט. וכל מאמינים שיבואו כלמונה, אברכן עבודך, כי נזה נסתרות. וכל מאמינים שיבואו כלהיות, הגורל ממו וסופו דמשחת. וכל מאמינים שיבואו גואל חזק, אדון יחידי לבאי העולם. תשגב לבדך ושמלוך הכל בייחוד, כגסו היה נביאך, ויד השם למלך הכל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד, ושמו אחד. ובכן תפארתך השם אלוקינו, על כל מעשיך ויעמסך, על כל מה שבראת, ויראוך כל המעשים, וישתחוו לפניך כל הברואים, ויעשו למגודך, לעשות רצונך בלבב ושלם, כמו שידען השם אלוקינו שישרתו לפניך, אבל בידך ויבורא בימינך, ושמך נורא על כל מה שבראת. ובכן תכבוד השם לימך, תהילה לרעייך ותקווה לדושך, ופסך לפלע מייחלים לו, שמחה ליצך וששון ליראך, ותמיך השכר לדוד עבדך, בריך השניר וישמשכך במהרה בימינו. ובכן צדיקים יראו וישמחו, וישרים יעלוזו, וחסידים ברינה יגילו, ויעלסתי כפספיו, וכל הרישה כולה כי ישן תכלה, כי סביב ממשלת זדון מן הארץ. ויסעו כל יעבדך, יברכו שם כבודך, ויגידו באים צדקך, וידרשוך עמים לא ידעוך, ויעללוך כל עשי הארץ. ויאמרו תמיד יגדל השם, ויזבחו לך עזיבכם, ויזנחו עשביהם, ויחפרו עם פסיליהם, ויעטו שכם אחד ליעבדך. ויראוך עם שמש מבקשי פניך, ויכירו כוח מלכותך, וילמדו אלוהים בינו, וימללו את גבור עשיך, וינשאוך משנשא לכל הראש. וישרדו בחילה פניך, ויעטרוך נזי ציפורה,
ויפתחו הרים רינה, ויצהלו איים במלכך, ויקבלו על מלכותך עליהם, וירוממוך בקהל עם. וישמעו רחוקים ויבואו, וישמעו רחוקים ויבואו, וייתנו לך כסר מלך. ותמלוך אתה השם לבדך על כל מעשיך, בהר ציון משכן כבודך, ובירושלים עיר קודשך. כך כתוב בדברי קודשך, ימלוך השם לעולם, אלוקי ציון לדבדו, הללויה. קדוש אתה ונורא שמך, ואין אלוקה מבלעדיך. כך כתוב ויקבע שם צבאות במשפט, ויעקב הקדוש נגדל בצדקה. ברוך אתה השם המלך הקדוש. אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וקרבתנו מלכנו לעבודתך. ושמך הגדול והקדוש עלינו קרסו. ותיתן לנו עד השם אלוקינו ביבוא את יום הזיכרון הזה, יום תרועה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. ומפני חטאינו גלינו מארצנו, ונשרחקנו מעל אדמותינו. ואין אנחנו יכולים לעשות חובותינו בבית בחירותך, בבית הגדול והקדוש שנקרא שמך לו מפני היד שאני ישתלחו ומקדשך. יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו מלך רחמן, שתשוב ותרחם עלינו ועל מקדשך ברחמך הרבים, ותבנהו מהרה ותגדל כבודו. אבינו מלכנו גלי כבוד מלכותך עלינו מהרה, והופע וינשא עלינו לעיני כל החי. וקורא פיזורנו מבין הגויים, ונפוצותינו כנס מירכסי ארץ,
ואבינו לציון יכברינו, ולירושלים בית מקדשך בשמחה שלום. ושם נעשה לפניך עסקה בנוסך ועושנו, תמידים כסדרם ומוספים כילך אסום. ויש מוסף יום הזיכרון הזה, נעשה ונקריב לפניך ביהבו כמצוות רצונך, כמו שגוספת עלינו בשרשך על ידי משה יעבדך מפי כבודך כאמר. ובחודש השביעי בחוד לחודש מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודו לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. ועשיתם עולו לריח ניחוח לדושם, פרבן בקור אחד, איל אחד, כבשי בני שנה שביעת ימים. ומנחסו ונזקיהם כמדבר, 13 לפור, 12 לעיר, ויסרן אל הכבש, ויהי כניסקו, ושני שעירים לכפר, ושני צמידים כילך אסום. מלבד עולת החודש ומנחסו, ועולת התמיד ומנחסו, ונזקיים כמשפטם. וריח ניחוח איש של הדושם.